כי אחרי הרבה שחיקה, הרבה שנים של הישרדות, איבדתי קצת את החיות, ואני מרגיש שקיבלתי הרבה טעם לחיות חיים ראויים. מי ששואל אותי, אני נשאר לי להסביר מה זה הקורסה, כי זה הדרך, וזה התוכן, וזה הקבוצה, וזה... המון דברים קרו פה. אז זה היה באמת שמות מיוחדת, והיה מאוד מיוחדת. לא נתקלתי בעד היום, זה באמת נדיר. אני חושב שהמיקס של האנשים שיש פה, שנוצרה ביניהם הרמוניה, מהממת, באמת מהממת. אני לא יודע בכמה קונסטלציות היינו יכולים כולנו להיפגש ולייצר כזאת סביבה כיפית עם אנשים כל כך שונים ומגוונים, והיכולת ללמוד מכולם, אז תודה גם לכם על החלל שכולכם יצרתם פה, ובן אחד דורון שאפשרת את זה. אני דווקא רוצה להתייחס לזה מנקודת מבט של מישהו שסיים את זה לפני 3 שנים, ובא שוב. זה מדהים שזה מבחינתי משהו חדש. העברה שאתה עברת את זה, והקבוצה שנמצאת פה, ואיך שהדברים עברו, והאומן האורח שמגיע ומרצה בסוף כל מפגש, עשה את זה שונה לגמרי. כתבתי לי, היום עברתי על התורה שלנו. אני רואה שכתבתי, אני ב-10% נוכחות. מה אני רוצה? 40% נוכחות. איזה יופי, אז המסקנה היום הייתה שאני כבר בין 60% ל-80%.